השדות של הכינרת מובילים ובשבילים ליקטנו זרקלניות והנה זלמן על גבי עגלת החצילים והשקיעה הייתה יפה מאוד מאוד והוא מניף השוט ושר אוי דיוסוסתי אוי את כינרת את לעד לעתי ביתי יש האומרים שהאישה היא דמות חיוורת חלשה אך שימו לב בבקשה זה יתרון ולא חולשה כי לצדדים תוכז רובה אתם עדים גם תשתנת על הסוג פרדים וגם יולדת ילדים אותי רצו לשלוח למטבח לרחוץ כלים אמרתי אבו ליטוריה ואכפור שלחו אל המחסן לתפור שם כפתורים אמרתי אבו לי הנשק ואשמור אותי שלחו ללמוד בסדר מנער הקיבצים אמרתי די מספיק גם אנו